הקדוש, רבי משה לב, משא סוף זכותו תגן בעדינו. אמן. הגיע הפעם לפונדק, המוכר, הפונדקאי יהודי, מוכר שחר לגויים, הנברים שם באירופה שהיו הולכים, עובדים מהבוקר עד הערב, ואחר כך בכל הכסף שהרוויחו מה היו עושים, כל הלילה שותים. בזבזים הזה על שתייה. כל לילה היו מגיעים אליו לפונדק הזה, הם בזבזים את כל הכסף שלהם. בין בחול, בין בשבת. רבי משה לב מסאסוב רואה לא עלינו, הפונדק הזה פותח בשבת, מוכר בשבת שחר. הוא בא אליו, אמר לו, אתה יהודי, אסור לעבוד בשבת. איך אתה חושב שמכסף של שבת יהיה לך רווח, יהיה לך הצלחה, יהיה לך ברכה? אתה לא תרוויח מזה שום דבר. לא כדאי לך לפתוח בשבת. הצליח לשכנע אותו. אומר לו הפונדקאי, טוב, שכנעת אותי, אבל איך תשכנע את הגויים האלה? הם רגילים שהפונדק הזה בשבת. פתוח, הם באים לפה. אמר לו רבי משה לב מסאסוב, אל תדאג. איתם זה הרבה יותר קל. כמה בעיטות והם עוזבים. הלך רבי משה לב מסאסוב, גירש את כל הגויים משם. שבוע לאחר מכן, עוד הפעם הגויים מגיעים, רבי משה לב מסאסוב מגרש אותם. עד שהתרגלו, הפונדק של היהודי סגור בשבת קודש. הפריץ בא לאחוזה במקום שבו הפונדק היה עובד. בכל ערב היה מקבל מיסים ממה שהוא מכר במשך היום. אז הוא רגיל, כל מוצאי שבת, סיום העבודה של השבת, הוא מקבל מיסים. ועכשיו מה קרה? אין כלום, לא מביאים לו שום דבר, לא מביאים שום מיסים משבת. ניגש הפריץ אל הפונדקאי, אומר לו, תגיד לי, מה קרה? הפסקת להביא לי מיסים יום שבת. עובד רק שישה ימים ולא... אומר לו, אותו פונדקאי, תראה, היה אצלי רב, רבי משה לב מסאסוב, והוא אמר לי שבכסף של שבת אין ברכה, אסור לעבוד בשבת, אנחנו יהודים אסור לנו לעבוד בשבת, מי שעובד בשבת אין לו ברכה, הפסקתי לעבוד בשבת. אמר לו הפריץ, כזה תמים אתה? מה אתה חושב, רבי משה לב מסאסוב, יראה כסף בשבת, לא ייקח. עליכם הרבנים עושים קופה. אבל הרבנים עצמם, פרתו של הרב, מותרת. הלך, אמר לו היהודי, למה אתה מדבר ככה? למה אתה מדבר ככה לרב? אני אומר לך, הרב שומר שבת, הוא לא ייגע בכסף בשבת. אמר לו, הפריץ, אני אנסה אותו. ואם הוא ייקשל ויקח מהכסף, גם אותך וגם אותו אני אכה. מה עשה הפריץ? הקו... מה הדרך שרבי משה לב מסאסוב, איך הוא הולך, מגיע לבית הכנסת בשבת, זרק שם חבילת כסף, שנראה כאילו זה נפל, מתחבא מאחורי העץ, ממתין שרבי משה לב מסאסוב יעבור. רבי משה לב מסאסוב עם הטלית, שבת קודש, הולך לכיוון בית הכנסת, רואה את הכסף על הרצפה, נעצר, מסתכל, ממשיך, שבת היום. אבל כעבור כמה שניות, הוא חוזר חזרה. מסתכל על הכסף, מתלבט, ממלמל משהו, וממשיך, חוזר ללך לבית הכנסת. פריץ התפלא מאוד. מיד הוא יצא מהמחבו, רץ לרבי משה לב מסאסוב, אמר לו, סליחה, כבוד הרב, היה פה פיתיון. אני שמתי לך פה מלכודת, עמדת בזה, לא נכשלת, לא לקחת מהכסף. ואני רוצה להבין, אתה הלכת פעם ראשונה, ראית את הכסף, המשכת. למה חזרת עוד הפעם? הסתכלת על הכסף, זה כן, זה לא, מה היה שם בדיוק? אמר לו רבי משה לב מסאסוב, אני ראיתי את הכסף, אמרתי שבת היום, אין שום סיבה לקחת, אני ממשיך הלאה. אבל אחר כך אמרתי לעצמי, אני עכשיו עוסק בפדיון שבויים. אולי הכסף הזה יכול לעזור לי לשחרר יהודי מהשבי. פדיון שבויים דוחה שבת, אז אני צריך לקחת את הכסף. חזרתי חזרה והתלבדתי, לקחת את הכסף או לא לקחת, לקחת או לא לקחת. התפללתי להשם, ותקננו מלכנו, בעצה טובה מלפניך, תנחה אותי בצורה נכונה, אם מותר לי לקחת את הכסף או אסור לי. ואז החלטתי, אסור לגעת בכסף, שבת, לא נגעתי בכסף. אם רבי משה לב מסאסוב היה נוגע בכסף, הוא היה משחרר אותו מהשבי או לא משחרר אותו מהשבי? לא היה משחרר אותו מהשבי, והיה חוטף מכות, והפונדקאי היה חוטף מכות. לפעמים
אתה חושב מותר, פה לא נאמר מה שהקדוש ברוך הוא אומר, פה מותר להקל, פה אפשר לעשות איזה עבירה לשמה, חס וחלילה, חס ושלום, ובפרט בפרט שזה נוגע בכסף. למה? שזה קשור לכסף, אדם נגוע בזה, השכל הוא לא ישר, לכן גם בפרט בנושאים של כסף, אם מותר לקחת, אסור לקחת, מותר לגנוב, אסור לגנוב, תשאל, תשאל דעת תורה, למה? הרב זה לא הכסף שלו, הוא לא נגוע, הוא יהיה לו שכל ישר להגיד לך מה צריך לעשות, אם מותר או אסור.